מרגישים ואנשים כבר מרגישים וכבר ברחוב שולחים מבט אחריי נדמה לי שבעיר זקן ודם צעיר אף פעם לא הביטו כך עליי אני בחודש השישי, באוטובוס גם בשישי, קמים ומפנים לי את הספסל. וגם אכן פני, אומר איזי אני, אל הדירה אביא לך את הספסל. אני בחודש השישי, ומחשבות בתוך ראשי, שישי וההורים קצת מתרגשים ואמא באה לבקר כל יום והיא שואלת איך את חשה את עצמך והיא רוחמת די סינר אדום אני בחודש השישי בכל השאר כל כך טיפשי ומה אומר ומה אשיב לחברותיי שהימים יפים עליי מעופפים והעולם עגול חבוק